שלום. אהלן. בוא תכין את עצמך לפני הצופים שלנו. אני תומר, אני מרחובות. אולי באת לשם, אני משפרם. אני רון שלג מנתניה. שמי גרן. אתה באמת על שיטת הרוויה והפיתור, והמסה? אני מבחינתי הלכנו על מסה, על עלייה במשקל. האמת שמשבוע לשבוע ראיתי תוצאות. עליתי ככה, הייתה לי קפיצה כמו שצריך. תמיד עסקתי בספורט ותמיד רציתי ככה לעלות, העליתי, אבל לא בצורה כזו. לא בצורה משמעותית כזו. אוקיי. קודם כל היה לי את המטרה הזאת להגיע למשקל 5, משהו כזה. כי הייתי שוקל 63 התחלתי משקל של 65 קילו ואחרי כבר חודשיים וחצי אני כבר שוקל 81. קיבלת תגובות, חברים, אנשים? כן, בטח. מה? כולם שאלו אותי מה הסוף ומה אתה עושה, כאילו מה בעצם השתנה פה. בגדול הרבה יותר מסודר ממה שאני הייתי. העזרה הכי גדולה שאני מקבל הנפשית, שזה לא נפשית, זה הכי חשוב. נכון. נפשית זה הכי חשוב, לא? שיטה מאוד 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 מוצלחת, אין לי מילים לתאר. אני כל שבוע מרגיש הבדל, העבודה במכון, הרבה אנשים אומרים לי איזה שיפורים. וברוך השם, נתת לי תוכנית שמאוד מאוד טובה, למרות שמעת לך אפילו אחרי מחלה של וירוס שהייתה לי, שהייתה אפילו ירדת ל-68 קילו. ומשם אנחנו חזרנו לפי התוכנית שלקח ושנתת לי, עם העבודה וכל הזה, אני הגעת ל-75. הרגשת שינויים בבגדים, בחולצות. זהו, אז כל המלתחה שלי בעצם השתנתה, עליתי במידה וחצי שתיים, תלוי אם זה מכנס החולצה. כן, זה עלה לי כסף, אנחנו נצטרך, בשיא הרצינות. חבל לך על הזמן. אבל חבר כמוך, אני לא מצטרך. איך אתה מרוצה? סך הכל? ברור. אוקיי. 68-75, תעבור הזמן. כאילו כמה חודשים שעברו... עלייה בכוח, כאלה דברים? ברור, עלייה בכוח. תן לי דוגמה, למשל. משקלים קופצים, התחלתי עם 10 קילו כל צד כזה, היום אני כבר שם כמעט 30 כל צד. רגליים, התחלתי עם 70, עכשיו אני כמעט 160. וואו, אוקיי. ובאמת, כיצד חווית את ההליך עם האוכל וזה, איך הסתדרת עם זה? היו לי כמה דברים כאילו בקשר לאוכל, כמו שטענת, זה דברים שהם חדשים כמו הסילן וכל מיני דברים כאלה שאני פשוט מאוד מאוד הופתעתי לטובה ואהבתי את זה. ועכשיו אנחנו עושים חיתוב בעצם. עכשיו אנחנו עושים חיתוב, הנושא שלא זרקתי את הדברים, אבל נראה מה נעשה את זה. אוקיי, מה... ודווקא היה לי נוח לאכול את זה, לא היה כאילו אפילו בזמן של השעות מהבוקר עד הלילה, היה לי מאוד מאוד נוח שהכל הלך... יענו, איך שאומרים, חבל הזמן, כן. מעולה. ממש, אין מילים. כל מי שמתקשרים, הוא עונה כמתי שרוצים, מה שרוצים, מתייעצים איתו על הכל, הוא עונה תשובות רק אמת, ולא מנסה למכור וכאלה. הכל, הכל, השיטה הכי מוצלחת שהייתה עד היום. מצוין, רון. לקבל תגובות מחברים, אנשים, מה אומרים לך? כולם שואלים אותי, מה רונה, כאילו זה, יש לך עכשיו ברק וזה, ואתה יודע, כאילו גדלת, זה עשית, מה אתה עושה, מה אתה אוכל, מה אתה לוקח, חלבון, זה. אז אני אספר כאילו שאני לוקח קודם כל שאני עושה את התוכנית הזאת אצלך, וכולם מכירים אותך. כן, שמעתי, והשם הזה עוזר להמון אנשים וזה. אני סך הכל בתור בן אדם אישיות עזר לי מאוד. בן אדם נחמד, בלי שום קשר לקטע המקצועי. והמקצועי, כמו שאמרתי, אני מבחינתי ראיתי תוצאות טובות שאני מרוצה מהן. מעולה. תודה רבה. תודה לך. מעולה. נגיד לך, תאמת, בלעדיך לא יכולתי, לא הייתי יכול לבוא על זה. או, אתה מרגיש אותי. אתה נתת לי את הפוש הכי חזק הכי פשוט. כי תמיד הייתה לתראה, הייתי בן אדם מאוד רבה. אז עד שאני הגעתי אליך, לא תעת לעצמי שאוכל להגיע אפילו למשקל שהוא כזה, 74, כאילו 75, שהוא נקי. וגם שלא דבר על הכוח, ואיך שאני מרגיש כאילו בגוף שלי, שהוא חבל הזמן. כי אני מרגיש כאילו בריא, והכל גם מהאוכל, גם מהזה. איתך אני, אני דה בסט. מעולה. איתך אני דה בסט, רגע, איתך אני דה בסט. רוצה להמשיך איתך, אבל תראה. לאט לאט. לסיכום אני תמיד ממליץ לכל אחד שרוצה להגיע לבנות גוף וכל מיני דברים כאלו, פשוט פוזר. מעולה, תודה רבה, תודה.